חברת הכנסת טלי גוטליב, בבקשה. יואב, נא לא להפריע. חברת הכנסת טלי גוטליב, בבקשה. טוב, סעיף 15 לחוק יסוד השפיטה קובע שבית משפט בשבתו כבית משפט גבוה לצדק בגץ יש לו סמכות לתת סעד מן הצדק. זו סמכות אדירה וגורפת. ביום רביעי האחרון בית המשפט העליון הוכיח לנו שהוא יודע להסתדר יופי בלי עילת הסבירות. ביום רביעי האחרון פורסם בגץ שדן בחובת הפיקדון של עובדים זרים. בית המשפט העליון נתן הוראת בטלות על הוראת החוק הזו. רק כדי שאני אבהיר לאזרחי מדינת ישראל, הדרך שלנו להתמודד עם הגירה ועם נוכחות של עובדים זרים מעבר לאשרות והוויזות, מעבר לאשרות ולוויזות שלהם, אתם תבואו לסייע לאנשים שצריכים. מה הקשר? לחברת הכנסת אלי, תודה. אל תגידי לי מה. תכף אני אתייחס לזה. תכף אני מפאת כבודך בעניין. אני רק רוצה לומר שכדי שמדינת ישראל תוכל לדאוג למדיניות הגירה, הפיקדון מעודד עובדים זרים לצאת בזמן מהארץ ומקבלים את הפיקדון. כמובן שהם יכולים לפנות לבקש הערכות של האשרה וזה ניתן להם והפיקדון נשמע. בג"ץ התערב בחוק הזה ונתן לו הוראת בטלות, ובעצם בג"ץ אומר לנו בפסק דין של 81 עמודים של מספר שופטים שאין צורך בסבירות. בכלל לא משתמשים שם במילה סביר לא סביר, ומשתמשים בכל העילות האחרות, בכל העילות האחרות, זה ביטול חוק, בכל העילות האחרות. אל תפריעו לי, סליחה, אתם לא מפריעים לי, ואני מדברת מה שנראה בעיניי, ואתם יכולים לדבר את עצמכם לדעת, ואני מקשיבה גם לכם, מתקוממת ותורה וטועה. בעניין הזה אני מבהירה לכם שבית משפט עליון הוכיח לנו שהוא יודע להסתדר מעולה בלי סבירות, ובעיקר הוכיח לנו בית המשפט העליון שהוא לא מכבד את הרשות המחוקקת ולא את הרשות המבצעת, והוא יודע וקובע מה נכון להם. שוב אנחנו רואים החלטות שאני אפילו תוהה על הסמכות שלהם, עם אפס אחריות, מה שמותיר אותנו כמדינה באפס יכולת להתמודד עם הגירה. באשר לאמירתה של קרין, אני רק מבקשת להתייחס. יש באמת מורכבות בכל מה שקשור לאשרות עובדים, רגע, אני רוצה, לאשרות עובדים זרים, באמת, עם קציבות הזמנים שלהם, יש באמת מאוד חשיבות, וצריך לעשות חשיבה מחדש על הצורך להאריך אשרות לשנים ארוכות, כי כבוד הגוף של חוסה הוא כבוד שיש לו ערך מקודש, וקשה כל פעם להתחיל חד וחלק, אבל זה לא קשור לפיקדון. זה קשור, רק דקה, זה קשור להארכת האשרות. זה לא הוויכוח, אנחנו הרי מנהלים על זה ויכוחים בוועדה אחרת. אני רק אומרת שאין קשר בין זה לבין חובת הפיקדון כדי לשמור על זכותה של מדינת ישראל לדאוג מי בא בשעריה. ובאשר לחוק הסבירות, אני אומרת לכם כאן, באמת עברתי על היוטיוב ועל סרטונים של יאיר לפיד וגם של גדעון סער. אז יאיר לפיד, אני אף פעם לא יכולה לייחס לו, תסלחו לי, ליאיר לפיד, ליאיר לפיד, אני באמת לא יכולה לייחס, אני לא יכולה לייחס רצינות מוחלטת, גם אם הוא אומר משהו מאוד ברצינות. מאוד יכול להיות שהוא למד בעל פה, כמו הרבה דברים שהוא אומר בעל פה, והוא אומר את זה מאוד מאוד משכנע, אחר כך הוא בכלל שוכח. אבל הוא דיבר על עצירת הסבירות בדיוק כמו הנוסח של הקן וגם גדעון סער. זה לא נכון. אני לא מתפקחת איתכם, אני אומרת את דעתי. לא, כי את משקרת. ולדי, אתה דובר אותך. די, תגיד שאני משקרת כשאתה מדבר. כן, אני משקרת. בסדר. אני יודעת שאני אומרת דברים שקשה לשמוע. עכשיו, אני רוצה להבהיר פה, כפי שאמרתי, לא פעם ולא פעמיים, עילת הסבירות שהמשמעות שלה היא התערבות בהחלטת ממשלה או שר חוקיות מהשיקול של אינן סבירות, זה לא פחות מלעג לרש. כי מתוך הרפורמה שכבר לא על השולחן, זה הכלום של הכלום. אז שואלים אותי השואלים, רק רגע, זו דעתי, אני גם בזה לא מסכימה. אני רק אומרת את הדבר הבא, שואלים אותי השואלים, אז אם זה הקצה של הקצה ואם זה באמת לעג לרש, אז למה? אז אני אגיד לכם למה. כי אני לא אשלם פרוטקשן לסחיטה באיומים שאני עוברת כאשת ימין. שקט, אני לא אשלם פרוטקשן בדמות אי חקיקה. אני דווקא אומרת שלאור ההתנהגות הבריונית האנרכיסטית המטורללת של שמאל קיצוני, אני אומר מה שאני רוצה. אני אומר מה שאני רוצה. מה זה אנרכיסטים? אני בזכות דיבור. אנרכיסטים, אנרכיסטים שפוגעים במדינה והפרו ברגל גסה, והפרו חצי מיליון יצאו לרחובות בסוף שבוע. דבי, אני קורא אותך לסדר פעם שלישית, תצאי בבקשה.
מה, כבר הגיע שלוש? כן. למה זה היה כל כך מהר? כי הצעקת כל כך הרבה. ולמה אתה נותן את האפשרות להגיד אנרכיסטים למלך הארץ? אחרי שנתתי לחברייך לקרוא לנו מושחתים. אחיין של שר האוצר. ובשמות שאני גם לא רוצה לחזור עליהם. היא לא קראת. אני לא זה. קטעת את זכות הדיבור שלי כשקראתי לכם עבריינים. למה אתה מאפשר לחברת הכנסת גוטליב לקרוא לפטריוטים אנרכיסטים? אני... אדוני, אני יכולה להמשיך עכשיו את זכות הדיבור? תודה רבה. אני בבקשה, חברים, תודה רבה, טלי, תמשיכי. ככה אתם מדברים. טלי, תמשיכי. אני רוצה להבהיר שאין לי שום כוונה, גם על הכלום והכלום הזה, אם אנחנו לא נעביר את חוק הסבירות, אנחנו נכנעים לבריונות ואלימות. אנחנו ניצחנו בבחירות, ואנחנו פה באופן דמוקרטי, ולא יעלה על הדעת, ושאף אחד לא ידבר איתי פה על מלח הארץ יותר או פחות. אין לכם פה מונופול על מה יותר או פחות. אין לכם פה מונופול מיותר ומלמעלה ומלמטה. כולנו, רק שנייה, כולנו בני אדם, וכל קול של כל בוחר הוא שווה. ואני מבהירה פה, שיהיה כאן ברור, שאני אפציר בכל מי שאפשר להפציר, להעביר את צמצום עילת הסבירות, כדי להזכיר לשמאל, להזכיר לטוב טוב, שעל הימין לא מאיימים, לא בעברת הרחובות, ולא ביציאה, ולא בחסימה של כבישים, ולא בשום בריונות מהסוג הזה. אנחנו כאן, ותפקידנו להיטיב עם עם ישראל, ואני מפצירה בחבריי, תפסיקו כבר עם השקרים שלכם לציבור, שתהיה פה דיקטטורה. תפסיקו לעבוד על הציבור בעיניים, ולשטוף את המוח שלהם. ברגע זה אכפת את כמות האנשים שיהיו ברחובות ביום שלישי. ברגע זה אכפת את כמות האנשים. שלא מודעת לעצמה. תודה רבה, חברים. חברים, תודה רבה.